מי אלה שני האחים האלה שמזיינים לי פה את המוח כל היום? מטל, מטל, פום פום פום, הם מזיינים לי את המוח בכל מוצאה. נשבר לי מהתוכנית שלהם כבר. אוקיי, עכשיו בוא נגיד שבנ... קודם כל, קודם כל, כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. רגע, עכשיו, עכשיו, בוא נגיד שזה... בוא נגיד שזה היה יותר בתקופת מבול, אז זה היה נשמע איך? אם זה היה במבול? זה ממש חידון, רגע ש... נתחיל אתה. לא יודע, אחי. לא יודע, לא יודע. מה, קובי, פרשת מהגרול באמת? לא. אז אורפנלנד איתנו באולפן! מטל, מטל, אורפנלנד בפעם השנייה, לא כולכם הייתם פה, האמת שרק קובי בפעם הראשונה, זה היה לפני 3 שנים. ומתי, מהרכב הנוכחי. לקח לנו זמן להתאושש מהתמונה שעשינו, אם אתה זוכר. זה היה גאוני, שתדע לך. זה היה גאוני, קיבל הרבה הרבה תרועות. אז איתנו באמת גם קובי, אנחנו עוד מעט נחזור, ואנחנו רוצים באמת לדבר על זה, ולדבר על ההקה הזאת, ולדבר באמת על בן אדם, באמת, זמר ענק, באמת, אי אפשר בכלל לפקפק בזה. אחד האנשים שהכי השפיעו על המטל הישראלי. באופן משמעותי, לא רק על מטל, כן? אבל גם בכבדים, גם בקלים, גם אני אדבר איתך, בחיית ההצגה על הבמה, בכלל, בסביבה של להקה שמאוד מאוד מאוד הרבה זמן, אז הרבה זמן בשוק הזה, באמת, כל הכבוד לאורן בלבוס, ואיתנו אח שלו, חן בלבוס. לדבר איתנו על האיש החשוב הזה בעצם. באמת, חן בלבוס. לשם כך התכנסנו כאן היום בעצם. אורן, הקימי לי את הלהקה, אתם יודעים? את אורפנלנד? רגע, קובי, זה לא הזמן שלך, אמור. ישר, גם אני קשור לזה. כולנו מעריצים של אורן בלבוס, אבל... אורן פנלנד. ככה את זה.